אני היום מגיע בנקודה שמבחינתי היא מאוד מאוד חזקה. הפער בין דמיון למציאות, הפער בין חיצוניות לפנימיות, אולי כמעט הפער בין אמת לשקר. לצורך העניין, בתקופת החידה, אחד מגדולי ישראל, בדורות הקודמים, היה דין תורה מאוד מעניין. הייתה אישה אלמנה שבעלה השאיר אותה עם חובות וילד אחד יתום. ועם חובות מפה עוד הודעה חדשה. הילד היה אמנם ילד צעיר, אבל החליט לעזור לאמא בעול הפרנסה, יצא מהבית לשוק, חיפש מישהו שיעסיק אותו במה שרק יש. עד שהוא פתאום מזהה איזשהו גביר גדול שהגיע לשוק, והוא ניגש לגביר ואמר, תראה, אני צריך כסף. אמא שלי אישה אלמנה, ואני יצאתי לעבוד כדי לעזור לה, תעזור לי כדי שאני אוכל לעזור לה. הגביר הזה באמת ריחם על הילד מצד שני, אבל גם היה אכזר קצת מצד שלישי. ההוא מספר לגביר את כל המצב שלו, הגביר אומר שלצורך העניין, אני מוכן לתת לך סכום מכובד מאוד בתנאי אחד. אני רוצה שתלך לים, חורף, חורף עכשיו. לך לים, תיכנס למים כ-100 מטר מהחוף, זאת אומרת שהמים יגיע לך בערך עד החזה. אם תצליח לעמוד שם כל הלילה, בתוך המים, קור כלבים בחוץ. בבוקר תיגש אליי, אני נותן לך סכום לא מבוטל. הבחור התלבט, תשמע, בכל זאת סכנת נפשות, יש דבר שנקרא היפותרמיה, מחלת כביכול למות מקור. מצד שני, סכום הגון, יכול לפרנס את אמא שלי, אותי, והוא מחליט למסור נפש והוא הולך על זה. סיפור שהיה, תקשיבו טוב. הוא מגיע בלילה, פושט את בגדיו, נכנס למים, מים קפואים, קפואים. נכנס כ-100 מטר ועומד באמצע המים. מיי. 10 דקות, רבע שעה, אמא שלו רחמה לה. נזכה מעיינת. רצתה לעזור לו. הוא סיפר לה את כל מה שהוא הולך לעשות, והיא באמת רחמה עליו. כי אמא באמת רגישה, אבא הוא, לא שהוא פחות, אבל אבא הוא לפעמים כאילו לא שומע מה אתה מדבר אליו. זה היה מסיון לפעמים. ילד יכול לצאת מהבית, הוא אומר לי, אמא שלי, אם אני הולך, לאן אתה הולך? אני הולך להתאבד! תתחיל לשכנע אותו, לא! תבוא לאבא, הוא רואה טלוויזיה. אבא, אני הולך! לאן? להתאבד! טוב, נשמה, סגור את הדלת אחריך. הוא לא שם לב... אמא שלו החליטה שהיא באמת רוצה לעזור לו, אבל היא לא יכולה לעזור לו, הוא במים, ויש פה איזשהו הסכם מסוים, הוא יפסיד כל הכסף. אז אמא שלו הגיעה לחוף, שימו לב טוב, עשתה מדורה על החוף, והדליקה את המדורה כדי שלפחות הבן שלה קצת, קצת, לא יתחמם, הרי זה אבסורד, הוא נמצא 100 מטר מהחוף, אבל שהוא יראה את, את המדורה, זה קצת יחמם לו את הלב לפחות, אם לא את הגוף. באמצע הלילה, מגיע העשיר, רואה בחוף, מה זה? מדורה, ההוא בתוך המים, בסדר. חוזר חזרה למשרד שלו, למחרת בבוקר הבחור מגיע, אומר לה, גביר, תן לי את הכסף, אני יום שלם, לילה שלם הייתי במים. אומר לו, גביר, אני לא נותן לך שקל. למה? אומר לו. אומר, לא סיכמנו שאמא שלך תעשה מדורה בחוץ. אתה התחממת מהמדורה, זה לא שייך. הבחור פורץ ובערך אומר לו, מה המדורה? הרי זה לא חימם אותי, זה לא עזר כהוא זה. אומר לו, הגביר, אני ראיתי מדורה, זה מה שאני ראיתי, שלום על ישראל. הבחור לא ויתר, לקח אותו לדין תורה, משפט, אצל החידה, אחד מגדולי ישראל. הם הגיעו לדין תורה, אומר הגביר בינתיים לפקיד של הרב, עשה טוב, אתה עשה לי קפה בינתיים. הפקיד הולך לעשות לו קפה, והקפה בושש מלהגיע, 5 דקות, 10 דקות, רבע שעה, ואז העשיר שואל את הרב, תגיד לי, מה עם הקפה? ביקשתי מהפקיד שלך להרביץ פה קפה, מה הבעיה שלו? אומר לו, הרב, בוא ניגש שנייה, נראה מה הפקיד עשה. הם ניגשים לקפה, ואומרים לי שיש את האש של החימום, והפינג'ן של הקפה עומד בערך 10 סנטים מהאש. אומר לו, הגביר, מה אתה עושה? צחוק! הרי אין סיכוי שהמים יתחממו ככה! אומר לו, הרב, שמעת מה אתה אומר? אם המים עמדו 10 סנטים, סך הכל 10 סנטים מהאש, היא לא יכולה, לא יכולה להתחמם. אז הילד הזה שעמד 100 מטר בתוך המים, כן יכל להתחמם? שחרר את הכסף שבשקל, ושחרר. אבל אומרים בעלי החסידות, תקשיבו טוב, שבכל זאת, המדורה כן עזרה, תקשיבו טוב, כן עזרה. למה? כי עצם ההרגשה שאמא שלך פה, נכון, רחוק, אני, נכון, עצם זה שיש מדורה, לא יודע איך להסביר לך את זה, אבל זה כן מחמם קצת את הלב. אז נכון, כלפי השיר הזה הוא לא, הוא עמד בניסיון, הוא צריך לתת את הכסף. אבל מבחינתנו, שימו לב טוב, לפעמים עצם ידיעה של דבר מסוים,
כבר מקלה עלינו את ההתמודדות, למרות שזה לא שיפר את המצב בו אנחנו נתונים. עוד פעם, לפעמים עצם הידיעה של המצב, אתה בא אליי לרופא, כואב לי בפה, כואב לי בפה, הוא בודק לך, יש לך פיצרון מתחת ללשון, בסדר. ברגע שהוא אמר לך מה הבעיה, פתאום הכל כאילו מתגמד. כמובן שאני אגיד לך, יש לך שם, לא רוצה לפרט אפילו, זה יותר יפחיל אותך. אבל בדרך כלל ברגע שאדם יודע מה הבעיה, אז אוקיי, כבר זה ספתה לי חצי מהבעיה. עצם הידיעה, למרות שהיא לא פתרה לי את הבעיה, היא כבר עוזרת לי להתמודד עם המצב בו אני נמצא. למה אני אומר לכם את זה? כי לצורך העניין, שימו לב טוב עכשיו. אנחנו נמצאים הרבה פעמים באמת פחדים כאלה. לא יודעים מה יהיה. כמו בבית קפה כמו פה, היה פעם אחרת איזה ארס כזה. שאתה יותר מדי, עלה על הבמה, אמר, מי יכול עליי? מי יכול עליי? מי מסוגל עליי? כולם, איזה פחד, כולם, איזה פחד. עולה על הבמה, מי מסוגל עליי? מי? כולם פחדו. אף אחד לא עז. נו, מי מסוגל? פתאום אחד מסוף הקהל, אני מסוגל עליך! אמר, בוא נראה לך כיפה, בוא! הוא בא בעצבים, המשוגע אמר לו, בוא כנס, בוא, איך קוראים לך? אמר לו, אני חיים! מה המשוגע? מי מסוגל עליי בעל חיים? מי? בהתחלה, האדם מפחד, שמע, זה נראה לו... אבל אם אני אבין, מה עומד מאחורי הדברים, אני אבין בעצם שהפנימיות לפעמים היא ההפך מהחיצוניות. תקשיבו לי טוב עכשיו. על פי הקבלה, ישנה שאלה מעניינת ששאל אותה האדמו"ר מגור. ספר שלו שפת אמת על התורה. הוא שואל בפרשת בו, מדוע אלוקים עשה 10 מכות במצרים? מדוע אלוקים עשה 10 מכות במצרים? הרי לכאורה כדי להוציא את עם ישראל ממצרים, או שהייתה מספיקה מכה אחת, או שבלי... למה אלימות? למה אלימות? בלי מכות. אפילו תפוס לפרעו את האוזן, או תעקן לו רק את היד. רק תעקן לפרעו את היד. אתה משחרר? משחרר? יאללה, צור, צור. זהו, מה הבעיה? למה צריך בלגן שלם, להפוך את כל מצרים, דן, צפרדיה, מי צריך את זה? ויודע מה? לא להקים ידיים, בסדר? בלי להקים ידיים. עצם זה שאלוקים היה מתגלה לפרעו בלילה, לוחש לו באוזן, שמע פרעו, זה אני אלוקים, השאלה, לא כדאי להסתבך איתי אח שלי, לא כדאי להסתבך איתי. שחרר את העם הזה, שחרר, בעדין הוא דיבר עליו יפה, זהו. הרי שהעבריין מדבר איתך, להבדי, כן, הוא לא מאיים, הוא רק מדבר איתך, אתה קולט אם אתה מדבר, אתה תשחרר הכל. לכן, למה אלוקים עשה 10 מכות במצרים? התשובה היא תשובה מאוד עמוקה, תקשיבו טוב. התשובה היא כך. ברור שהמכות לא נועדו לא בשביל פרעה ולא בשביל מצרים, אלא רק בשביל עם ישראל. ואולי גם בשביל כל העולם אם יתבוננו בזה. השורש של הכל על פי הקבלה זה דבר שנקרא 10 ספירות. 10 הספירות זה השורש של כל מה שאנחנו רואים בעולם. 10 הספירות זה דבר רוחני. לכן כאשר זה ירד לרובד המעשי של העולם, זה בא לידי ביטוי בדבר שנקרא בתורה 10 מאמרות. האלוקים הרי ברא את העולם במאמרות, ויהי אור ונהיה אור, למדנו את זה כבר. אז 10 מאמרות, שימו לב טוב, הם הקליפה החיצונית, המעטה החיצוני של הפנימיות שנקראת 10 ספירות. אבל התכלית של הבריאה זה לא 10 מאמרות, זה ההתחלה, ככה נברא העולם. היעד של העולם זה להגיע לדבר שנקרא 10 הדיברות. זו התחנה שבעצם אליה אנחנו שואפים, להגיע לשלמות של האדם כלפי בני אדם אחרים, כלפי האלוקים, שלמות התנהגותית שנקרא לזה 10 הדיברות. בין 10 המאמרות, בין 10 המאמרות לבין 10 הדיברות, יש באמצע 10 מכות. 10 המכות נועדו להוריד את הקליפה החיצונית כדי להגיע לגילוי הפנימי של 10 הדיברות. ואני אסביר למה אני מתכוון. הרי אנחנו בחיצוניות רואים מה שיש. בפנימיות, אם לא היינו רואים אף פעם סרט ביולוגיה, לא היינו, עושים ניתוחי גופות, מישהו היה מעלה על דעתו שבתוך האדם שאתה רואה מולך, יש כל האיברים הפנימיים, קיבה ולב, מי היה? לא היית חולם על זה. החיצוניות משקרת, למרות שאנחנו אוהבים חיצוניות, כן? עכשיו במשטרה היה איזה בעל אחד, בא עם הבן שלו, למשטרה. אומר לה השוטר, לחוקר שם, אשתי נעלמה, אני מחפש אותה. אומר לו השוטר, איך אשתך נראית? אומר לו, בלונדינית, רזה, עיניים כחולות, נראית טוב. הבן דפק לאבא, אבא, אמא לא נראית ככה. אמר לו, ששש, אולי ימצאו אחת כזאת, למה ש? אנחנו הולכים על פי חיצוניות. אבל ודאי שהחיצוניות היא שקרית.
אם אני מעולם לא הייתי יודע מה זה אבטיח, שימו לב טוב, אבטיח. בהסתכלות הראשונית שלי על הפרי שנקרא אבטיח, הייתי חושב לתומי, ללא כל הניסיון של האדם או ללא שום תובנה, הייתי חושב שהפרי הזה הוא פרי ירוק. הנה אני רואה, הוא ירוק. אין לי שום, הפרי הזה הוא ירוק. מן הסתם, כמובן, הפנימיות שלו ירוקה. אם הייתי נוגס בו, נוגס באבטיח, בחיצוניות שלי, בקליפה, אני הייתי בטוח שלצורך העניין זה מאכל בהמות, הוא לא ראוי לבני אדם בכלל. רק התובנה האנושית וניסיון החיים לימד אותנו שכאשר אתה פותח את האבטיח, מתגלה בפניך עולם חדש לגמרי, אדום, ממש ההפך מהירוק, טעים, עסיסי, פריך, מתוק, ההפך מהקליפה. אבל אם לא היינו מסירים את הקליפה, אם לא היינו מודעים לכך שיש פניות, לא היינו מגיעים אליה. באותה מידה קוקוס למשל, מישהו היה חושב שבאגוז קוקוס, פרי חום סעיר ומגעיל, מישהו היה חושב שאין בתוכו חלב עסיסי, לבן ומתוק, מי מי החולם? לא. אנחנו צריכים להבין שכל דבר שאלוקים ברא בעולמו, יש את החיצוניות מצד אחד, והפנימיות מצד שני. ולכן, כדי להגיע לפנימיות, אדם צריך לעבור מסלול שנקרא לו 10 המכות. 10 המכות יכולות להיות תובנות שכליות, ויכולות להיות מכות. ואני אסביר למה אני מתכוון, בלי אלימות יותר מדי. אני אקרא לכם למשל, את הבעל שם טוב הקדוש של הפרשה. הבעל שם טוב הקדוש של הפרשה שואל שאלה מעניינת, למה כל אחד מעדיף דברים שונים? שימו לב, יש פה אנשים לבושים כל מיני דברים. לא כולם יסכימו שמה שאתה לובש הוא מת יפה. אחד יגיד, וואה, פצצה החולצה הזאת. אחד יגיד, איכס, מגעיל. מה גורם לי להעדיף? חולצה כזו על אחרת, טעם מסוים של אוכל. למה יש אנשים שקמים בבוקר, משחר ילדותם, לא אוהבים עגבניות? הוא שונא עגבניות. מה קרה? למה? למה? הוא לא אוהב חצילים. בחיים לא טעם חצילים. אני לא... לא, לא, חצילים לא. מלא הוא עבר התעללות על ידי חציל פעם. לא, אני אומר, יש פה איזה השלכות פסיכולוגיות מהעבר. יש הבנה. לא, אין הבנה בזה. הוא לא אוהב את הפרי הזה. הוא לא אוהב את הירק הזה, לא יודע מה. אומר הבעל שם טוב הקדוש עוד לפני הבית. אומר הבעל שם טוב הקדוש כך, ואני אצטט לכם. כי זה כלל גדול. שכל דבר שאדם לובש, או אוכל, או משתמש בכלי שהוא נהנה מהחיות של אותו הדבר. מגלה הבעל שם טוב הקדוש קודם כל, כמו שאתה זה גוף, אבל יש בתוכך נשמה, והנשמה שלך היא זה שמחיה אותך, זו שמחיה אותך, כך כל דבר, בטישו הזה יש נשמה, בשולחן הזה, בבגד הזה, יש, נקרא לזה פן רוחני, שהפן הרוחני הזה לצורך העניין הוא מחיה את הדבר החיצוני שאנחנו רואים בעיניים. כאילו לאותה רוחניות, אומר הבעל שם דבר קדוש, לא היה שום קיום לאותו דבר. אם הייתי לוקח את הנשמה מהאדם, הגוף היה נופל פה. ויש שם ניצוצות קדושות, השייכים לשורש נשמתו. שימו לב טוב. כל אחד מאיתנו, יש לו דבר שנקרא ניצוצות קדושה. כל מעשה שאני עושה, אני מפזר ניצוצות. מעשה טוב שאני עושה, אני מעלה ניצוצות. מעשה לא טוב, אני משליך, מפזר. לכן אני בכל דבר שיש לי, יש בו את הניצוצות ששייכים אליי. והוא אומר, ושמעתי, אומר, כי זה הטעם שיש אדם שאוהב דבר זה, יש אדם ששונא דבר זה. וכשהוא משתמש באותו כלי, או אוכל אותו אוכל, אז הוא מתקן את הניצוצות. אבל ברגע שגמרת את הניצוצות בדבר, הדבר הזה נגמר, נעלם, או שימו לב טוב, נאבד לך. תקשיב טוב עכשיו. אומר הבעל שם טוב הקדוש, מה קורה אם יש לי עת, עת? אני כותב איתו. כל זמן שהעת הזה שייך לי, יש פה משהו רוחני שקשור אליי. לכן אני נמשכתי דווקא לעת הזה. אחד אוהב פיילוט 0.4. אחד אוהב עת נובע. השני אוהב, ואני לא יודע מה, איך קוראים לעתים אלה עיקרים? לא ציפורת, נו. לא, פארקר, פארקר, זהו, נכון. לא משנה, כל אחד נמשך לאיזשהו, מה קרה, מה קרה? על פי הפן הרוחני, יש בעת הזה משהו רוחני ששייך אליך, אתה נמשך אליו, השתמשת בו, שחררת את אותם ניצוצות. עכשיו אולי תבין שלא תצטרך להתעצבן אם למשל נאבד לך משהו. אם נאבד לך משהו, אם היו בדבר הזה ניצוצות קדושה שאתה צריך אותם, הם לא, הוא לא נאבד לך, או שהיית מוצא אותו. אבל אם לא עושים מה שזהו, סיימת נקרא זה בשום החוב את התיקון עם הדבר הזה. למה אני אומר לכם את זה?
זה הסיבה שאני נמשך לדבר מסוים יותר, וזה אולי הסיבה שתעזור פה, למה פגשתי איזה בחור שדיברתי על זה. מה קורה אם הוא יוצא עם איזה בחורה? ברטוח, אני הולך להתחתן איתה. חתן איתו. בשלב מסוים, האם קבלת, הוא מקבל רגליים קרות, חמות, פיק ברכיים, אוזניים צהובות, לא חפדים, מה? והוא בורח. אם הוא היה שלי, שלך הכוונה, הוא לא היה בורח. אם הוא ברח, סימן שלצורך העניין היה בינינו איזשהו ניצוצות קדושה שהיינו צריכים לברר, נסתיים, כל אחד הולך לדרכו. וסתם אני אומר לכם, כמו שיש בפירות על טעם ועל ריח, אין מה להתווכח. ככה גם בצורה החיצונית. תקשיבו טוב, אני חייב לחזק אתכם במשהו. אני ראיתי מחקר שמראה, אל תתרגשו אבל, שרוב, לא נגיד רוב, זה מפחיד, חלק מהזוגות הנישואים, זמן קצר אחרי הנישואים, יש להם רגשות חרטה. עשיתי טעות. נפלתי בפח. הייתי פזיז מדי. דחפו אותי לזה. אמא שלי הכריחה אותי. הייתי טמבל. היא סממה אותי. עשה לי כישוף הבחור. לא אכפת לי מה. אני לא אמרתי רוב שלא להפחיד את האנשים. אבל, אה? אני מדבר על עליי, לא על הפרנסטון. אנשים מרגישים אחרי החתונה, פתאום, לא יודע מה, הרגשה של חרטה, טעות, תעצרו פה, היה טעות. ואין לעצור, זהו, הרכבת התחילה כבר לנסוע, מרי. אין לרדת כמו הרכבת עכשיו. ולצורך אני אומר את זה מכיוון שכל המושג של העדפה בכלל, זה קשור מבחינה רוחנית לקשר קצת עמוק יותר ממה שאנחנו רואים בעיניים. ולכן לצורך רק שנבין, כן? התקופה שלפני הנישואין נקרא לזה התאהבות, הרי זה שקר. התאהבות היא מקבילה ביהדות לשחרות, שחרות. כאשר אני נוסע ברכב שלי ואני מעוניין לעקוף רכב שעומד ממולי, נוסע ממולי. הרי אני ברוך השם הקדוש מתן לאדם שכל שהוא יודע לחשב טוב מאוד את המרחק ביני לבין המכונית שעומד לפניי, את העוצמה של המנוע, את כוח הרכב שלי שיכול לפרוץ קדימה, אני משקלל גם את המהירות של המכונית שבאה ממולי ואני עושה חשבון של סך הכל הדברים, אני רואה אני יכול לעקוף, אני יוצא לעקיפה ואני ברוך השם עוקף טוב. אדם שיכור, מה שקורה לו זה בעצם יש לו מידה מסוים של עיוות של ממדים. המרחק הוא לא בדיוק המרחק, העוצמה היא לא בדיוק העוצמה, וזה בדיוק הנקודה של לצורך העניין אדם שהוא מאוהב. מה זאת אומרת? יכולה בחורה להגיד לי, הרב, אני לפני החתונה, כאילו, מה זה אהבתי אותו הרב? וראיתי שהוא חסכן. שמעתם? היא קראה לזה חסכן. דן חסכן. אבל אחרי שהיא תתחתן, היא תבוא לבכות, הרב, מה זה קמצן? קמצן! סתם תדעו נשים, רוב הגברים הם חסכנים. בסדר? שוב, נוקט את המילה רוב כדי לא להכליל לגמרי. גבר מרגיש יותר אחריות על המצב הפיננסי של הבית. לכן הוא מרגיש, זה אחריות שלי. אישה לפעמים, לא, לא כולכם, אתם ודאי שלא, אבל יש נשים כאילו שהן יותר כאילו, מה? קונה, זה, יכולה לעבוד בבית, המזגן פתוח, החלון פתוח, למה לשכנים שיהיה מזגן קצת, לא קצת, צריך אוויר גם, אי אפשר מזגן, צריך אוויר. הגבר, למה החלון פתוח? הגבר יותר לחוץ בקטע הזה, מאמי. אבל לפני שהתחתנה, המרחק, בסדר, אתה יודעת, כי היא מאוד רצתה לעקוף, או היא מאוד רצתה את הבחור, ממילא, אני שיכור כזה, אני לא בדיוק. הבנתם? ולכן הנקודה הזו, לפני החתונה, הוא היה עצבני לפני החתונה, היא ראתה שהוא עצבני. אבל לפני החתונה היא לא קראה לזה עצבני, קראה לזה שיש לו אנרגיה. הוא לא, מאוד יכול להצליח, אם הוא יתעל את האנרגיה למקומות חיוביים, הוא יצליח מאוד. בהחלט יצליח, נכון, אבל בשלב מסוים תתפקחי מזה, וכאשר העיניים ייפקחו, והמציאות תהיה ברורה ובהירה יותר, אנחנו פתאום קולטים, רגע, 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 לא מתאים. לא מתאים. ולכן תדעו לכם, יש הרבה אנשים, וזה חשוב להסביר לכם, שלפני החתונה מקבלים רגליים קרות והתלבטויות. עכשיו, התלבטויות זה מאוד הגיוני. ילד לא מתלבט, תינוק לא מתלבט, כי אין לו דעת. ככל שאדם בר דעת, הוא לוקח סיכונים, לוקח שיקולים, הוא יותר בר דעת, הוא לא כאילו, מה? יש לו גם מושגים, שמע דברים. היום אנשים כל כך, חוץ מהפייסבוק, אין הרבה, אפילו את הדברים שלו, קצת דברים, מאפק לדברים, אנשים כבר לא, מי קורה היום? אפילו הדתות, מישהו אמר לי כאילו, פעם אחת הייתה איזה נזירה, נזירה. עברה ליד חנות כזה, שבונים שם, בונים. שומעת הפועלים, מדברים כאילו מילים לא יפות, כאילו... זה מה... אמר, אני חייבת להראות להם את האור, חייבת להראות להם את האור. היא באה אליהם כאילו, אמרה, בהפסקת צורם זה טוב, עשתה עצמה סנדוויץ', היא באה אליהם, אמרה להם, שלום, יקיריי, אתם יודעים איזה ישו?
הפועלי בניין, מסתכלים אחד על השני, ישו. אחד צועק לשני, הלו, אתה יודע מי זה ישו? אומר, לא, למה? אומר, אשתו הביאה פה אוכל בשבילו. לא, לא. אבל, לפעמים, שימו לב טוב, האדם שמעדיף אפילו חיצוניות, הוא מתלבט לפני החתונה. למה אדם מתלבט לפני החתונה? סתם באופן כללי, כן? יש שלוש סיבות עיקריות. סיבה אחת, זה חס ושלום, אם הילד או הילדה, בחורה בחורה, גדלו בבית שהקשר של ההורים שלהם היה לא הכי מי יודע מה, אז בתוך תוכם, בלי להרגיש להם פחד מהדבר הזה, שמה אני אעשה את ה... אני אחזור לאותו סנריום, לאותו סרט. יש אנשים שמתלבטים מטבעם. הם מתלבטים כל הזמן. בחורה שאמרה לי, הרב, אני מאוד מתלבט. לא, זה הוא, זה לא הוא. אמרתי לה, תגידי לי את האמת עכשיו, שאת קונה בגדים, את גם מתלבטת או לא? אמרה לי, איך ידעת הרב? נו. אז מה, ממה את רוצה ממני? אם אני מתלבטת על בגדים, אז על בעל לא תתלבטי. איפה? ברור שכן. ויש כאלה ששואפים לשלמות, ואת זה הם לא ימצאו אף פעם, סתם תדעו לכם. אבל בכלל, בנושא הזה של יופי חיצוני, פנימיות וחיצוניות ביהדות, זה שני הפכים לפעמים. עד כדי כך שלמה אדם מעדיף, נגיד, הוא אומר, זה בחורה נאה, זה בחור נאה. מי החליט על זה? תבינו איך זה עובד מבחינה פסיכולוגית, סתם שתבינו את הרעיון. מבחינה פסיכולוגית, אם נגיד הבחור גדל בשכונה מסוימת, שהייתה לו שכנה יפהפייה, אבל מרשעת. יפהפייה, מרשעת. הייתה רצה אחריו עם נעליים, מקללת אותו, מרביצה לו. שכנה יפהפייה, אבל רעה. לעומת זו הייתה לו שכנה מכוערת פחד, אבל מה זה אישה טובה? היא מביאה לו כאילו ממתקים, מעניקה לו, מפרגנת לו. הבחור הזה, תקשיבו לי טוב, כשהוא יתבגר, הוא יראה בחורה ברחוב שדומה עם תווי הפנים ליפהפייה, הוא יגיד שהיא מכוערת. למה? כי ברמה הפסיכולוגית, אדם מחבר בראש יפה וטוב, מכוער ורע. למשל, למה הצלמים אומרים לך תחייכי, או תחייך, שאתה מצטלם? תחייך. מה זה קשור? למה לחייך? בואו תסביר לי, למה לחייך? מה זה קשור? שאתה מחייך אתה יפה יותר. למה? הרי זה לא בדיוק הרי. למה לחייך? כשאתה מחייך, אתה נראה לי אדם טוב, שימו לב, פסיכולוגית ככה זה עובד, אתה מחייך, אתה נראה אדם יותר טוב, יותר נעים, האוטומט אתה נראה יותר יפה. לאחר שמצרים את הרשעים נגיד, תמיד מצרים אותם רעים כאלה, אפקו, מפחידים כאלה, כן? תמיד, כאילו רשע הולך עם מכוער. הרי תסכים אותי שהיהודים, יש יפים? יש יפים? יש. למה תמיד שרוצים לציין כאילו את כל מיני קריקטורות אנטישמיות, מראים כאילו כל מיני יהודים מגעילים כאילו, וזה לא משנה מה, אין לי מסתבל גם אצל הבחורים ובחורים, לא, תמיד יראו את המכוערים. למה? כי רע מתקשר לנו למכוער. וכנראה, אם לא משנה מה אנחנו נעשה, תמיד זה יקרה, אפרופו הסתה, כן. לא, אני אומר לכם את זה לצערנו הרב, אם זה היה, לא היה, אבל ככה סיפור לי שבצרפת, בפריז, הסתובב כלב רוטוויילר שהשתחרר מהבעלים שלו, והתנפל על ילדה קטנה. היה שם הבחור, קפץ על הרוטוויילר, תבין טוב, זה רוטוויילר. חנק אותו, והבן אדם הזה הציל את הילדה הזאת מציפורני הרוטוויילר. קצת היא נשרתה, קצת הוא נשרת, אבל גמר את הרוטוויילר, גמר את הרוטוויילר. מלא כתבים של עיתונים וטלוויזיה, אתה מראיינים אותו, בוא תספר לנו. אתה בטח פריזאי, מחר כל פריז תדע עליך שבחור פריזאי, הציל ילדה קטנה. מה, לא, לא פריזאי. הוא לא, אתה צרפתי, מחר כל צרפת שומעת עליך. בחור צרפתי, הציל ילדה קטנה. מה, אני גם לא צרפתי. אמרו לו, תז, מחר, כל אירופה, שומעת אירופאי, ציל ידה קטנה, משילים, כלב עמתני. הוא אמר, אני גם לא אירופאי. הוא אמר, מה אתה? הוא אמר, אני ישראלי. אמרו, בוא, נמחר, כל העולם ידע עליך. ישראלי הרג כלב של ידה קטנה. ככה זה, מה לעשות? אנחנו... צרינו הרב. אבל ענינו. החיצוניות מתעתעת. לכן כדי לפרוץ את החיצוניות, אדם צריך להתפקח. 10 המכות זה 10 דרגות של התפקחויות. לא נרחיב כרגע ב-10 המכות כי זה לא הנושא שלנו, אבל כן אני רוצה לגעת בנקודה אחת שלפחות הידיעה של הדבר הזה תעזור לנו, ציבור יקר. אחת הבעיות העיקריות של האדם כדי להגיע לפנימיות זה הקשיים שהוא חווה בדרך. והקשיים שהוא עובר בדרך, כל אחד מאיתנו עובר,
ואני רוצה לגלות לכם פרט אחד שמי שיבין אותו, כבר אני פותח לכם את האפיק אולי החשוב ביותר בחיים. מבחינתי אני חושב שהוא חשוב מאוד. בניגוד לבעלי החיים, שהחיים שלהם מאוד מאוד רגועים ושלבים. בוא תתבונן בחתול למשל. רוב הזמן, שוכב ככה, משתזף, עושה טובה לעולם שהוא קם מדי פעם. אני זוכר אני בתור ילד, חלמתי על האריות בספארי, אמרו לי, אריות, מלך החיות. תמיד זה מהסרטים, זוכר אותו? הייתי בטוח שאותו אני הולך לראות. אני מגיע לשם, שמנים דובות כאלה, לא זזים. אתה עושה כמה סביבים מהאוטו, נו, יאללה, חבר'ה, תעשו משהו עם עצמכם. חוץ ממזניו, לא עושים כלום מהחיים שלו. והאדם היחיד, היחיד, עלי אדמות, שכל הזמן בריצות, בקשיים, בבלגנים, בבעיות, בהתלבטויות, בתסכולים. למה זה קרה? תשובה אחת, אומרים חז"ל, אדם לעמל יולד. אני אקרא לכם ספר שנקרא מסילת ישרים, של רבי חיים משה לוצאטו, זכר צדיק קדוש לברכה, אחד מגדולי המקובלים בדורות הקודמים. הוא אומר ככה, ואומנם צריך שידע, ספר מסילת ישרים, פרק ט', שידע אדם, כי לא למנוחה הוא בעולם הזה, לא באת פה לנוח. זה שאתה מתזז, ככה צריך להיות. אלא לעמל ותורח. עמל ותורח. ולא ינהג בעצמו אלא כמנהג הפועלים. העושים מלאכה אצל מזכיריהם. אדם שהוא עובד, פועל יומי. אין לו זמן הרבה, הוא עובד, עובד. הוא אומר יותר בהמשך, וכדרך יוצאי הצבא במערוכותיהם. חייל עכשיו בצבא, לא הצבא עכשיו בשלישות או בקריה. במערכה, כמובן עכשיו במלחמה, הוא כיתת כוננות. אומר אשר אכילתם בחיפזון, 7 דקות מתקליות, אתה מסדר את הכל פה. לא עכשיו תן לאכול אחי, תן לי רגע. לא. שנתם שנת עריי, אין אפילו לישון כמו בן אדם. ועומדים תמיד מוכנים לעת קרב. על זה נאמר, אומר, אדם לעמל יולד. חמוד שלי, תבין, אתה לא תוכל לברוח מזה. אדם בא לעולם הזה לעבוד. לעבוד. ואני אומר את זה לעצמנו, מכיוון שאם אני אבין את זה, אז אולי קצת אני אבין... קצת מה שהתורה מלמדת אותנו של אפילו יעקב אבינו, צדיק, צדיק. חז"ל ביקש יעקב לשב בשלווה, יעקב ביקש, תן לי קצת יישוב הדעת, תרגע. קפץ עליו רוגזו של יוסף, אומרים חז"ל. מה זאת אומרת? יעקב ביקש קצת לשב בשלווה, מה זה לשב בשלווה אצל יעקב? מה נראה לך, חוף הים נרגילה? לא, לא נראה לי. הוא ביקש, תן לי ללמוד תורה, צדיק כזה חמוד. לא מספיק הבן אדם סבל? מהבטן של אמא שלו. היה לו אח תאום עשיו, כולו שעיר, בועט בו בפנים, נגיחות, יוצאים, בקושי יצא, תפס בעקב, רגע, גם אני פה. יצא החוץ, נו מה רוצים ממנו, הוא מסתבך עם האח שלו, רוצה להרוג אותו, בורח, שודדים אותו, רוצה להתחתן עם איזו אישה, 7 שנים תעבוד בשבילה, למה, מה קרה, אני אמין, 7 שנים, מחליפים לו את האישה, לא רגע, יש אישה אחרת, עוד 7 שנים, אחרי זה נולדים לו ילדים, אין לו ילדים, לוקחים את הבת שלו, חוטפים אותה דינה, מה ביקש ממנו? צריך להירגע, לא. תדע לך, אדם לעמל יולד. אל תתרגש מזה, חמוד שלי. אני אתן לך מושגים, כן? דוד המלך, שהיה לו חיים גם לא פשוטים. עד גיל 28 חשבו בכלל שהוא ממזר, זרקו אותו להיות רועה צאן שאוכל אותו איזה דוב או אריה. היה בושה למשפחה. כתם שחור. הבן אדם הזה, תקשיבו טוב, חז"ל אומרים בגמרא שמעולם לא היה לדוד המלך חלום טוב. לא תגיד חיים טובים. חיים טובים לא היה לו. אבל אפילו בלילה, תן, תן לי לישון קצת. הרי אחד מהחוויות שלנו, אתכם, אני אוהב את זה. אני אוהב את הקרית שני, חולה עליה. כל לילה היא מחכה לי, באמת, איזה נאמנה. לא, בורא, לא, היא מחכה לי הקרית שלי, אני שם את הראש, אוי, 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 אוי. זה חלק מהתענוגות של החיים, מה קרה? להרביץ שינה, לחרופ אותה. אפילו קצת, אבל תן לי קרות, תן בפוך. למה לא, מה? נו, אז דוד המלך היה צדיק, די, חלאס, תרדו מהבן, היה צדיק. נכון, אבל אומרים חז"ל, אפילו... חלום אחד טוב לא היה לו מימיו. מימיו! כל לילה! חלאס, תלמד לי רגע! את הבן של רבי שמעון בר יוחאי, קוראו לו רבי אלעזר, רבי אלעזר בן רבי שמעון, צדיק יסוד עולם. הוא היה סובל איסורים כל ימי חייו, תקשיבו טוב, עד כדי כך שהאיסורים שלו חיפרו לא רק על האבונות שלו, אלא שבאותה תקופה שלו לא נפטר אף אדם בקיצור שנים בכל הסביבה שלו. עד כדי כך שהזכויות שלו הגנו על כולם. כשהוא נפטר, האלמנה שלו
פנו אליה להצעת שידוכים מרבי יהודה הנשיא. רבי יהודה הנשיא הוא עצמו קדוש עליון, מי שכתב את, ריכז את כל המשניות שאנחנו מכירים, שישה סדרי משנה, זה רבי יהודה הקדוש. רבי יהודה הנשיא קראו לו כולו רבנו הקדוש, רבנו הקדוש. הוא הציע נישואין לאלמנה של רבי אלעזר, הבן של רבי שמעון בר יוחאי. היא אומר לו, תקשיב טוב מה היא אמרה לו, זה אישה. אמרה לו, סליחה? כלי שהשתמש בו קודש, השתמש בו חול? כאילו, סליחה, במילים שלנו, למה מי אתה? אלי בעל קודש קודשים. אני לא, כאילו, אני כלי קודש, לא, עכשיו כלי חול משתמש. מה, זה רבנו הקדוש. כולם קוראים לו רבנו הקדוש. והיא קוראת לו חול. במילים שלנו, אומרת הגמרא, אמר לה, קודם כל תירגעי. למי קראת פה חול? אבל, הוא אמר לה, טוב, דבר, בעליך היה תותח בתורה, אני מודה. בתורה היה אלוף העולם. אבל אני עשיר גדול. רבי הנשיא היה עשיר מאוד. הוא אמר לה, אני הייתי עשיר גדול. אני עשיתי הרבה חסדים, הרבה מעשים טובים, בעליך היה מעשים טובים כמוני. ואז אמר לו משפט אחד, חמוד שלי, אתה עברת איסורים כמו בעלי? לא עברת. נגמר, אתה בחוץ. רק מי שעבר איסורים בדרגות, הוא התקדש. אתה לא עברת החוצה, החוצה, החוצה. אתה לא בדרגה שלו בכלל. תבינו עד כמה הדבר הזה הוא, אנחנו לא קולטים את זה. אבל מי שהבין את זה, הבין שבאתי לעולם לעבוד קשה, נכון. אני לא מתרגש. ותבינו שמי שיעשה את ההפנמה הזאת, אנחנו יותר מדי חיים בעולם של נהנתנות. שנמדים אותנו כאילו, תהנה בחיים. הכל צריך להיות פה כיף. ואז מלא הוא מתחתן. בטוח שגם זה כיף. לא, הוא בטוח, הגעתי לבית מלון. אשתי, הקשב. ותדעו לכם שאנחנו לא קולטים שבאנו פה לעבוד. באנו פה לעבוד, אדם לעמל יולד. כל המציאות שלנו זה מציאות של עבודה. ומי שיבין את זה, אז הוא לא יתרגש אם יש לנו באמת עבודה. לא קרה כלום. ואתה רואה שהאלוקים הוא זה שמזווק זיווגים, יש כל מיני קומבינות כאלה שאנחנו אפילו לא מבינים למה האלוקים עושה מה שהוא עושה. סתם באופן כללי אני אגיד לכם, כן? ישנה תופעה שבבית מישהו אחד יותר דומיננטי מהשני. זה זוג שנתקלנו, אז אני חייב להגיד לכם את זה. יש בבית מישהו אחד יותר דומיננטי. לפעמים זה האישה למשל. מהניסיון שלי, מה שאני ראיתי, ילד שגדל בבית שהאימא דומיננטית יותר, ואבא כאילו יותר עדין כזה, טבע הדברים, הבת יהיה כמו האמא, הבן יהיה כמו אבא. זאת אומרת, הבת היא הופכת כמו אמא, גם היא כאילו דומיננטית מאוד, והבן היא כמו אמא. הסיוט, תדעו לכם, זה שבת שגדלה עם אמא דומיננטית, מתחתנת עם בן שעם אבא דומיננטי. שני דומיננטים בבית, בוף! הם יאהבו אחד השני כי הם מאוד מתאימים. הם שניהם כאילו... אבל אתם תראו שהם התכסרו אחד מהשני חבל על הזמן. כי הם שניהם למדו. רק אני צריך להבין שלצורך העניין, אשתי לא אכפת לי מה, מי, מו. אני עכשיו לוקח את זה כאתגר להשתנות. אותו דבר אני אומר את זה, אני צריך לעבור 10 מכות. כדי להבין שאני רואה רק את החיצוניות. שאני רואה רק את המעטה החיצוני. ו10 מכות זה או תובנות שכליות, או חוויות נכון. שבעל כורחי ילמדו אותי שהחיים קצת אחרת ממה שאני רואה. ולכן אני רציתי להראות לכם איזשהו סרט מסוים, אחרי שאנחנו נסיים, על באמת מה זה נקרא תובנה פנימית. היה איזה בעל אחד, מתקשר לאשתו. אומר לו, איפה ניתן כל היום? למה לא מתקשר אותם? אומר לה, את זוכרת שלשום שהיינו ליד בחנות תכשיטים הזאת, שראית יהלום, טבעת יהלום הגדולה? אומר לו, כן. אז אני בפאב ליד. למה? למה, מאמי? למה? בחורה. יש כאלה... יש דברים שהורסים לך את המצב רוח, אתה יודע? אתה יודע, אם קרה לך את זה פעם, אתה מגיע הביתה, כולך עייף, מת, מת, בא לך לשתות, אתה פותח למקרה, קרקה! אתה רואה בקבוק של ספרייט, מחייך אליך. אתה לוקח אותו, מגלה שזה מים. פיחס! אה? יש דברים שהורסים לך את המצב רוח. טוב, נהננו. אני רוצה לספר לכם סיפור אחד שייתן לנו בעצם את התמצית של כל ההרצאה. התמצית של ההרצאה זה דבר אחד מאוד פשוט, אנחנו צריכים לסכם. א', אנחנו צריכים להבין שעצם הידיעה של דבר מסוים יעזור לי בהתמודדות למרות שלא שיניתי כהוא זה את המקום בו אני נמצא.
עצם הידיעה שבאמת אני רואה שיש מדורה, אז זה מנחם אותי, תמיד זה מחזק אותי. למרות שהיא משהו חוקה מני. לא, זה לוקח זמן שהבדיחה עוברת. יש לי משהו אסור לי להגיד לכם. אשתי אמרה לי לא להגיד לכם את זה. זה לא ברמה. תגיד, אם חיכו את זה, חדושה לנו. היינו בפיצוצייה, פיצוצייה? אז ככה קוראים לזה, נראה לי, כן? בפיצוצייה. אתה לא מכיר את זה? היינו בפיצוצייה, עכשיו מה? המוכר בפיצוצייה מחזיר לך עודף. עכשיו מה, הוא לא יודע איך קוראים לך. אז הוא קורא לך על שם מה שקנית. כאילו, אה, במבה, עודף, במבה, קח עודף. מבחינתי זה הדלק לכל השבוע. שמח להגיע לכאן עוד ועוד. מצטער על הפעמים שאני לא מגיע, והלוואי ונמשיך. כאן הפעם הראשונה שאני ואשתי הגענו לכאן. אמירה ממש נחמדה. משבוע לשבוע זה רק מתמלא, זה לא יאמן, זה לא... פשוט תופעה. תוצאים פה בהרגשה שאין לה תחליף. צריך לשמוע בשביל להבין. האווירה מאוד, מאוד חברותית, מאוד נעימה. חזק ביותר. היה מצוין. צריך כל השבוע, לא מספיק פעם אחת בשבוע. מעולה, מעולה. היה מעולה. נבוא עוד הפעם. ופעם ראשונה ולא אחרונה. מה שדיברנו היום זה כך. הנקודה הראשונית זה להבין שעצם הידיעה, לא משנה במה, שאני מבין את המצב שלי, עצם הידיעה כבר עוזרת לי, נותנת לי כוחות להתמודד למרות שאני לא שם. לכן החפץ חיים, פעם כשהוא פגש את האדמור מגור, הוא שאל אותו שאלה על פסוק בתורה שכתוב, אחרי השם אלוקיכם תלכו ובו תדבקון. שאל החפץ חיים את האדמור מגור, מה זה אחרי השם תלכו? אחרי, יש הבדל בין אחרי עם יוד לבין אחר. אחר השם תלכו. במדרש, בראשית רבה כתוב שההבדל בין אחרי לאחר, אחרי זה במרחק רחוק, כאילו שאני אומר אני אחרי, אז עוד הרבה, יש לי עוד הרבה ללכת, אחר זה קרוב. אז למה כתוב אחרי השם אלוקיכם תלכו? שאלה חפץ חיים את האדמור מגור, האדם צריך להיות קרוב לקדוש ברוך הוא, למה אחרי השם אלוקיכם תלכו? אחר היה צריך להיות. אז הוא ענה לו, החפץ חיים, שגם אם אדם מרגיש הכי רחוק שבעולם, לא יודע, מרוחק, מרוחק מהקדוש ברוך הוא. עצם הידיעה שיש אלוקים, עצם הידיעה שיש מישהו למעלה שתוכל לדבר איתו, להתפלל אליו, שיכול לעזור לך. אז זה ייתן לך את הכוחות. אז תלכו, ובוא תדבקון. אדמור מגור ענה לו, שעל פי החסידות הפסוק אומר שאחרי השם אלוקיכם תלכו, שאפילו אם אתה מרגיש אחרי, אפילו אם אתה מרגיש הכי רחוק שבעולם, זה טעות. בוא תדבקון, אתה הרבה יותר קרוב לקדוש ברוך הוא, משהו שאתה מרגיש קרוב אליו אפילו. זה טעות, זה יצרה מוריד אותך. ואתה מרגיש שאתה רחוק, אבל אדרבה, ממעמקים קראתיך השם. כמו שאתה מרגיש יותר למטה, אתה יותר קרוב לקדוש ברוך הוא. תפילה לעני כי יעטוף, אמרה הפסוק. כמו שאתה מרגיש עני יותר, אין לי כלום, אתה הרבה יותר קרוב לבורא יתברך. אז עצם הידיעה שיש לי מטרה ויש לי אלוקים, אז זה מחמם אותי למרות שאני עדיין לא אוחז שם אולי אפילו. אני רוצה להשתנות, את המדיעה שאני מסוגל להשתנות, שיש בקרבי נשמה אלוקית, תעודד אותי. רק כרגע המעטה החיצוני מפריע לי. הקליפה סוגרת בפניי את האור. יכול להיות שיש אור של שמש מדהים, אבל אם יש פה חלון חסום, אנחנו בבניין אטום, אנחנו לא חווים את האור, אבל הוא נמצא, צריך להוריד את החסימות. להוריד את החסימות זה 10 המכות. ולכן 10 המכות הן תובנות רוחניות, תובנות שכליות שאני יכול להגיע. תובנות להבין שיש חיצוניות ופנימיות. וכמו שבאבטיח יש לו פנימיות ויש לו חיצוניות, ואני מבין עכשיו שהפנימיות היא ההפך מהחיצוניות. ככה אני לא אתאה, ואם אני אפגוש את הבת זוג שלי, את הבן זוג שלי, לא בהכרח אם החיצוניות לא תהיה הכי לרוחי, לא משנה מה, אז אני אוריד או אפסול את זה. והחיצוניות זה לאו דווקא המראה החיצוני שלי, לפעמים זה גם ההתנהגות החיצונית שלי. בהתנהגות החיצונית אני יכול לשחק אותה, לבלף, ושוב, אם אני מתאהב, אני צריך להבין שאני חוסר פוקוס מוחלט, וזה שקר, אני שיקור כרגע. ואדם שיקור, אסור לעשות החלטות, אסור לעשות החלטות רציניות ברגעים הללו. אבל אל תתלבט גם יותר מדי, כי לצורך אני יכול להיות שאתה פשוט מפחד. אתה מפחד. ולהגיד שאתה מפחד זה לא פשוט. רבי יוחא ממיר, אחד מגדולי בעלי המוסר בדור הקודם, אמר שהאדם תמיד סוקר את עצמו לבדוק האם אני הגיוני או לא. מניין יודע אם אני הגיוני או לא. הוא מתאר לעצמו שאם אני אגיד מה שאני אגיד, איך אנשים יגיבו. ואז לצורך חיים לפי זה אני יודע אם אני הגיוני או לא. אז אם ישאלו אותי למה אתה לא מתחתן, אם אני אגיד שאני מפחד מלהתחתן, זה לא, אין לזה עוצמה. אז הכי פשוט להגיד, היא מכוערת, היא לא מצחת בעיניי, היא לא משכת אותי. או בחור, לא משנה, לא משכת אותי. לצורך העניין זה תירוץ. אנחנו נתלים בחיצוניות.
ולא מבינים שיש עולם פנימי שלם שאליו אנחנו צריכים לחתור ולהגיע. ולצורך העניין, כדי לעבור את העשר מכות, אני צריך להבין את זה. ולכן אדם לעמל יולד. באתי לעולם הזה לעבוד קשה, לא להתעקע בחיצונות, אלא לצלול לתוך הפנימיות. ואת זה להעריך. לכן חז"ל הראו לנו כמה הערך של איסורים הוא גדול. אנחנו לא מחפשים את זה. אבל אם כבר יש קושי, זה לא סימן שלא במקום הנכון, אלא אדרבה, אולי הניסיונות, הקשיים, אמורים רק לחזק אותי, זה הכל. ואולי אני אומר שהמכות האלה, לפעמים יפקחו לי את העיניים, בצורה שלא הייתי פוקח אותם בצורה אחרת. אבל לחזק אותנו שכל דבר יש לו השפעה ויש לו השלכה לעתיד. ולכן הסיפור הבא יסכם לנו את זה. הסיפור הזה הבא, לפני צוחן, לפני שבוע קיבלתי אותו. סיפור מדהים לפי דעתי, של אדם בשם שלום רפפורט. שלום רפפורט הוא אדם ש... אופם, לפי המראה החיצוני שלו, איננו קשור לדת, כהוא זה. הוא מנהל, עורך בידיעות אחרונות, לשעבר צריך להגיד היום. אדם לא קשור לדת, לא קשור לשום דבר. לצורך העניין, בתאריך 21/12/2009, השתנו חייו. הם חזרו 4 חודשים לפני כן מסין, הוא ואשתו. סיפרו שהיה מדהים, טיול מקסים, אבל אשתו אומרת שחזרנו מסין, הייתה לי הרגשה כאילו מלאך המוות חזר איתנו מסין. מלאך המוות סיני. אל תשאל אותי. הרגשה לא טובה. היא אומרת, הפכתי להיות חרדתית. והם זוג מאוד איכותי, אתה רואה אותם, אתם גם תראו, הם מאוד איכותיים, אתה רואה אנשים רגליים על הקרקע, מאוד מאוד מיושבים בדעתם. אני הפכתי את חרדתית, כל הזמן חיכיתי לטלפון שלבעלך, לא יודעת אם זה קרה לו משהו. הייתי מסרבת לצאת בערבים, חיכיתי לטלפון, לבעלך קרה משהו, לא יודע, היה לי הרגשה לא טובה, 4 חודשים לפני. הזוהר בפרשת ויחי אומר שאדם מרגיש חודש לפני שהוא נפטר. אבל זה האדם עצמו, הסביבה שלו בדרך כלל לא מרגישה את זה. היא אומרת, אני הרגשתי, היה משהו, ובתאריך שנקבתי לפניכם, ה-21-12, הוא נמצא בתחנת רדיו של רדיו תל אביב, 102 FM, על איזשהו תוכנית עם שיתוף עם ידיעות אחרונות, הוא נמצא שם חברים שלו, ופתאום שלום, שהוא בריא לחלוטין, היא אומרת, האמא, לא היה לנו כדור אקמול בבית. נו, הכל, אולי אקמול היה, זהו, רק אקמול. בריאים! שלום מתרומם, ואיך שהוא מתרומם, הוא פשוט מאבד את ההכרה, קורס, נופל כמו שק תפוחי אדמה. מאבד הכרה, אין נשימה, אין דופק, מתחיל לחרחר, לרייר, זהו. הבן אדם סיים את תפקידו בעולם הזה. נגמרו הניצוצו. הוא אמר, תבין, אנשים ש... עכשיו, אתם תראו בסרט, אנשים שסביבו אומרים כאילו, אנחנו... תבין, לא ידע מה לעשות. זה לחץ זה. הבן אדם מת חמול הפנים, מה אתה עושה עכשיו? בסביבות גילי 60 שלו, אני זוכר במדויק. מהקומה השנייה, אתם תראו אותו. מהקומה השנייה, היה שדרן, כמדומני, שלום טייכר. הוא כנראה היה לו איזושהי ידע כזה אחר בעזרה ראשונה. הוא יורד למטה, מתחיל להחיות את שלום. מנסה, אחיה, מה שאפשר. עכשיו מעבירים את התמונה הבאה. בסדר, מעבירים את התמונה, אחד מהרופאים ביחילוב, נראה לי קרדיולוג, אומר, אוקיי, תשמעו. אם אדם היה ללא חמצן בין 8-10 דקות, כל דקה שעוברת, 10% מהסיכום שהוא יחזור, יורד. זאת אומרת, אבל גם אם יקום, הוא לא יקום, נורמלי. תאי המוח הם לא רוורסיבילים, בראשון החוב, דפק לו המוח, נגמר הבן אדם. גם אם נחיה אותו, אין את מי להחיות, חמודים. ושלום היה קרוב ל-12 דקות ללא חמצן. גם שערים, אולי זה אפילו הרבה יותר, אבל לא היה מי שיעמוד את זה, כי עדיין לא הגיע אמבולנס, לא הגיע אמבולנס. מגיע אמבולנס, תעשים לטיפול נמרץ. בינתיים מודיעים לאשתו, לא על אף אחד מישראל. אומרים לה, מיקה, כמובן זה השם שלה? קרה משהו לא טוב. היא מבינה לבד, אומרים לה, קרה משהו ממש לא טוב, בסדר? באיזשהו מתקשר לה, אומרים לה, תבטיח לי שאת לא נוהגת, תבטיח שאת לא נוהגת, אבל בואי מהר, מהר לטיפול נמרץ. היא אומרת, כשאנחנו הגענו, הרופאה בכתה. הרופאה בכתה. ואמרה לנו שזהו, אין מה לעשות. מרים את הבת שלו, והרופא אמר לבת שלו שהסיכוי שאבא שלה יחזור, אם הוא יחזור, גם לא יודע מי יחזור, אבל אם הוא יחזור, הסיכוי זה 0.001. זה אופטימי. לא 1%, לא 0.001. זה הסיכוי שאבא שלה יחזור. אין סיכוי. עכשיו הרופא מסביר שיש איזה 48 שעות שלא יודעים מה קורה עם הבן אדם. לא יודעים מה הסיבה. הבן אדם מת.
כעבור שלושה ימים, שזהו, כבר אפשר להיפרד, נגמר, הרופאים אמרו להם, תתכונו להלוויה. תתכונו להלוויה. והאימא אומרת, כבר הכנו בגדים להלוויה, כאילו, זהו. והיא באה להיפרד ממנו. אשתו באה להיפרד ממנו. היא מתיישבת לידו, אומרת לו, שולי, אני אוהבת אותך, כולם אוהבים אותך, אבל אנחנו משחררים אותך. אומרת לו, שלום, תעשה מה שטוב לך. אם אתה אי שם בשמיים נאבק אם לחזור או לא לחזור, אל תחזור. פעם אחת בחיים תעשה בשבילך משהו. אל תחשוב עלינו. אתה תמשיך הלאה, תמשיך הלאה. היא נותנת לו נשיקה, והיא נפרדת ממנו. וכעבור 36 שעות, מחליטים לנסות להחזיר אותו. ומחזירים אותו, והוא מתעורר. מתעורר, אה, אני פה. לא צריך להגזים, אבל... הוא מתעורר. כשהוא מתעורר, הוא אומר להם, מי זה שמעון? מי זה שמעון? עכשיו תירגעו, לא רבי שמעון בר יוחאי, בסדר? בוא נראה, רבי שמעון בר יוחאי, זה סרט. מי זה שמעון? מי זה שמעון? ואז הוא מספר סיפור מדהים, מה שקרה לו בטווח הזמן הזה שהוא היה מחוסר הכרה. אדם לא דתי, הוא יוצא מהגוף. הוא עובר דרך מנהרה. הוא אומר, במנהרה אני כאילו צף, כאילו, אני כאילו הולך אבל לא הולך. אתה לא רואה את הפלג, אתה רק... הוא אומר, אני במנהרה פוגש חבר מהצבא שנהרג, סליחה, התאבד, סבתא שנפטרה. הוא אומר, אני מגיע לאולם, עכשיו תן תשמעו אותו, אומר, זה לא אותי. אתה מגיע לאולם, לא יודע מה, הוא אומר, זה כמו משפט כזה, כמו... עכשיו, שם במשפט דנים איתי. כאילו אומרים לי, עשית דברים טובים, דברים לא טובים, וכאילו המצב שלי לא טוב, לא טוב. ואז אומר, יש לי שני סנגורים. האחד זה סבא של אבא שלי, שלא, שהוא קרוי על שמו. מאוד מעניין. זאת אומרת, כנראה אם אתה קרוי על שמישהו, אולי זה, לא יודע, זה מעניין אותי. מצד שמאל שלו עומד אחד בשם שמעון. ושמעון מסנגר עליו, לא, עזבו את שלום. שלום צדיק, מסנגר עליו. שמעון! והוא מתעורר, ואומר לאשתו, מי זה שמעון? מי זה שמעון? ומנסים לשחזר, אין לי שום חבר שמעון, מי זה שמעון? ופתאום הוא נזכר בצבא, מלחמת שלום הגליל. בסרט אנחנו נראה את המלחמה. שלום מפקד טנק. אין נמצאים בתוך לבנון, יורים. בשריון בדרך כלל יש טנק תצפית, וטנק אחד שהוא זה שיורה. שלום על טנק תצפית. הטנק לידם, המפקד קוראים לו קובי. הטען והנהג לא אומרים את השם שלהם, אבל התותחן של הטנק, שמעון. שמעון הוא בחור דתי. כיפה סרוגה כזה חמוד, הדתי היחיד בפלוגה. תמיד היה כזה דתי, חמוד, יפה. שלום מתבונן על הטנק של קובי, מסביר לו מה קורה. בינתיים מזהים טנק סורי, והטנק של קובי מתחיל לראות עליהם. הטנק הסורי מזהה את הטנק של קובי, משחרר עליו פגז. שלום הודיע לקובי, קובי יורים עליך, תרד אחורה, תרד אחורה. קובי אומר לו, שנייה, עוד פגז אחר, אני מוריד אותם. הפגז של הטנק הסורי פוגע קרוב, זה נקרא קצר. שלום אומר לו, הוא פגע קצר, קובי תרד, קובי תרד. קובי אומר לו, שנייה, אני עוד פגז אחד, אני מוריד אותו. הטנק הסורי יורה עוד פגז, הפעם ארוך. הפגז השלישי זה בול. תמיד זה ככה בשריון, זה נקרא מסגר, הוא סוגר עליך. קצר ארוך, האמצע זה סוגר אותך. שלום רואה את זה, אומר לו, קובי רד, קובי רד! הוא סוגר עליך, קובי אומר לו, לא, שנייה, עוד דקה, עוד דקה. הוא צריך לו, קובי רד! הוא אומר מהצעקה שלו, כל הטנקים ירדו, חוץ של קובי. ואז הטנק הסורי משגר פגז, והוא פוגע בטנק של קובי. קובי היה עשה, זה דבר שכה ירי מפקד, אתם תבינו מה הכוונה, קובי אף. כולו בוער, מתגלגל על הרצפה לחבות האש. זהו, הוא עלה. הנהג והטען, לצערנו הרב, נהרגו במקום. שלום מודיע לחבר'ה שלו בטנק, אני הולך לראות אם יש את מי להציל. הוא רץ, אש תופת, הטנק עולה באש. בינתיים, מעבירים את התמונה לשלום. שלום, נכון להיום, רב בישיבה בחברון. שלום, אדם רב... שמעון, סליחה, כן, בדקתי את מקשיבים. שמעון, רב בישיבה בחברון, הכל טוב ויפה, הוא מעבירים את התמונה אליו עכשיו. שמעון מספר, הטנק חטף פגז, כל הטנק עולה באש. החום בטנק קרוב ל-200 מעלות צלזיוס. אומר, יש לי בגד חסין אש, הוא מתפורר. זהו.
יש אשן, הכל זה רעיל בתוך הטנק, אני גמור. שמעון מרגיש, אני מת. זהו, אני מת, אני מת. הוא אומר, האלוקים נתן לי כוחות, אני לא יודע מאיפה, אבל איזשהו רצון אמיתי לחיות, רצון לחיות. הוא אומר, חוץ מהכפפות שהיו חסינות אש מאוד טוב, כל הבגד מתפורר לי, וזהו, אני נגמר בטנק, ואני יודע שאם אני נשאר בפנים, אני גמרתי, גמרתי. שמעון בכוחות האחרונים שלו מנסה לקום. הוא רוצה לצאת מהצריח לנשום אוויר, אבל הוא יודע שהוא גמור, אם הוא לא מוציא, הוא נגמר. באותו רגע ששמעון מוציא רק את הראש, את הראש, מהצריח, שלום מגיע, עולה על הטנק, מזהה את שמעון עם הראש בחוץ, תופס אותו פה מאחורה, תופס אותו, שולף אותו, וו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 ו
חמוד, תהיה עדין איתה. בהיגיון הנורמלי אי אפשר לשלוף, תנסו בבית אחד על השני, שלוף בן אדם מהצוואר. איך אפשר? שלום שלף אותו. שלום הציל את החיים של שמעון. במשפט שמעון הגן עליו. הוא התחיל לחפש איפה שמעון היום, הוא הגיע אליו. הם באו לרב, אתם תראו בסרט יותר מזה, אבל הגיעו לרב של שמעון, זה הרב שמואל אליהו, הרב של צפת. אמר לו הרב שמואל אליהו, תדע לך, כיוון שאתה הצלת את שמעון, כל התורה של שמעון שייכת לשלום. אתה הצלת את החיים שלו. אז כל התורה ששמעון לומד זה שלך, לכן נתנו משמיים רשות לנשמה של שמעון לבוא ולסנגר עליך. שמעון חי. והתיקון שלכם זה להתחיל ללמוד פעם אחת בשבוע ביחד תורה, מה שהציל את שניכם. ולצורך העניין, מאז עד היום, קובעים כל שבוע, אתם תראו את זה, ללמוד תורה ביחד, להתחזק. לא הכירו אחד, מאז הצבא אין להם שום קשר, שום קשר לא היה. המסר מאוד פשוט. כל דבר שאתם עושים, תקשיבו טוב, משפיע. אתה יכול להציל חיים של מישהו, ולא צריך להגיע למלחמת שלום הגליל בשביל זה, או לא צריך להציל מישהו אפילו מתאונה. אתה מציל את החבר שלך עם מילה טובה שהוא נמצא בדיכאון. אתה מחזק מישהו. אתה משקיע במשהו שלפני 30 שנה, אתה אומר, מה אני, מי זוכר בכלל? עשיתי זה טובה למישהו פעם, עזוב אותך, החזיר לי משהו, כלום. אין בעיה, אני למדתי, אני לא פרייר יותר, לא פרייר יותר. יום יבוא ואתם תראו שכל מעשה טוב שעשיתם, כל ויתור שוויתרתם, כל עמידה בניסיון שעמדתם, יעמדו לזכותכם. ולכן אני אומר, אל תסתכלו על החיצוניות. הזורעים בדמעה, ברינה יקצורו ואת הזרעים לא רואים, הם רכוסים, הם בפנימיות. ביום אחד, אולי ביום שהכי תצטרכו, מתוך האדמה ינבטו אותם זרעים. נזכה כולנו באמת להיות שמחים ומאושרים, ואז אם עלי שחוק פינו לשנון רינה להבין שהכל היה שווה, והחיצונות התאטה אותנו, אבל אם נבין את הידיעה הזאת, עצם הידיעה, תעזור לנו להתמודד, שנצליח ככה, אמן כנראה צונן.